בעולם יש שני סוגים של אנשים, אלה שעוזבים את הבית ואלה שלא עוזבים אותו. אני גאה להשתייך לסוג הראשון. אשתי, סלסטיאל, נהגה לומר שאני נער כפר בנשמתי, אבל ההגדרה הזאת מעולם לא מצאה חן בעיניי. קודם כל, אני לא בן כפר במלוא מובן המילה. אילואה, לואיזיאנה, היא עיירה קטנה. כששומעים את המילה כפר, חושבים מיד על גידול ירקות, קשירת חבילות חציר וחליבת פרות. כל חיי לא כתבתי אפילו פקעת כותנה אחת, אם כי אבי כן עשה זאת. מעולם לא נגעתי בסוס, בעז או בחזיר, וגם לא היה לי כל רצון לגעת בחיות משק. כשאמרתי לה את זה, סלסטיאל צחקה והבהירה שהיא לא התכוונה לומר שאני חוואי, אלא רק כפרי. היא באה מאטלנטה, ומבחינה מסוימת גם היא כפרייה. אבל לפי דבריה היא אישה דרומית, כדי לא לבלבל עם... יפהפייה דרומית. משום מה, הכינוי אפרסק ג'ורג'יה חביב עליה יותר, והוא חביב גם עליי. אז הכל טוב ויפה. סלסטיאל רואה את עצמה כאדם קוסמופוליטי, והיא לא טועה. עם זאת, היא ישנה בכל לילה באותו בית שבו גדלה. אני, לעומת זאת, עזבתי את הבית על הדבר המעשן הראשון שהזדמן לי, בדיוק 71 שעות אחרי סיום הלימודים בתיכון. הייתי עוזב עוד קודם, אבל האוטובוס לא עוצר באילוה בכל יום. בשעה שהדבר הביא לאימי את גליל הקרטון המכיל את תעודת הגמר שלי, כבר השתקנתי בחדרי במעונות של מכללת מורהאוס, כמשתתף בתוכנית מיוחדת המיועדת לסטודנטים שהם הדור הראשון במשפחותיהם שזוכה להשכלה גבוהה. הזמינו אותנו לבוא חודשיים וחצי לפני תחילתה הרשמית של שנת הלימודים, כדי שנקבל מושג על המאפיינים של המוסד ונשקוד על רכישת המיומנויות הבסיסיות. תדמיינו, 23 צעירים שחורים צופים בסרטים מבוכה בבית הספר של ספייקלי ולאדוני באהבה, בחיכובו של סידני פואטייה, המוקרנים שוב ושוב, ותבינו על מה אני מדבר. או שלא תבינו, כך או כך, שטיפת מוח היא לא תמיד דבר רע. כל חיי נעזרתי בתוכניות שנועדו לקדם אוכלוסיות חלשות. Head Start, תוכנית מקיפה לחינוך, בריאות ותזונה נכונה ופיתוח מעורבות הורית בהיותי בן חמש, והתוכנית Upward Bound למלחמה בעוני ומתן אפשרות לרכישת השכלה גבוהה בהמשך הדרך. אם אי פעם יהיו לי ילדים, הם יוכלו לדווש בבטחה מבלי להזדקק לגלגלי עזר כאלה, אבל אני אוהב לתת את הקרדיט למי שמגיע לו. אטלנטה היא המקום שבו למדתי את הכללים, ולמדתי אותם מהר. איש מעולם לא אמר עלי שאני טיפש, אבל הבית הוא לא המקום שבו אתה נוחת, הבית הוא המקום שממנו אתה משוגר. אתה לא יכול לבחור את הבית שלך בדיוק כשם שאינך יכול לבחור את משפחתך. בפוקר אתה מקבל חמישה קלפים, שלושה מהם אתה יכול להחליף, אבל השניים האחרים הם שלך לתמיד, משפחה ומולדת. אני לא רוצה לדבר סרה באילואה. מובן מאליו שיש מולדות גרועות ממנה. כל אדם בר-דעת יכול לראות את זה. קודם כל, היא לואה אולי שוכנת בלואיזיאנה. לא בדיוק מדינה שופעת אפשרויות, אבל לפחות היא בארצות הברית. ואם אתה עתיד להיות שחור שנאבק על מקומו בעולם, אמריקה היא קרוב לוודאי המקום שבו הכי כדאי לעשות את זה. בכל אופן, אנחנו לא היינו עניים. הרשו לי להבהיר את הנקודה הזאת בצורה חד משמעית. אבי עבד קשה מדי בחנות למוצרי ספורט של באק בימים, וכתיקונשיק בערבים. ואימי הקדישה שעות רבות מדי להעמסת מגשים במסעדת מזון מהיר, מכדי שאהיה רשאי להתנהג כאילו לא הייתה לנו אגורה שחוקה. היה לנו כל מה שצריך. אני, אוליב ורוי הגדול היינו משפחה בת שלוש נפשות, וגרנו בבית הבנוי על יסודות איתנים ברחוב בטוח. היה לי חדר משלי, ואחרי שרוי הגדול בנה את התוספת, היה לי גם חדר רמבטיה משלי. כשהנעליים נעשו קטנות עליי, לא הייתי צריך לחכות חודשיים עד שיקנו לי חדשות. אז נכון שקיבלתי עזרה כספית, אבל הוריי תרמו את חלקם ושלחו אותי לקולג'. ה. עם זאת, האמת היא שלא היה לנו שום דבר מעבר להכרחי ביותר. אם ילדותי הייתה כריך, לא היה בשר בין פרוסות הלחם. היה לנו כל מה שצריך ולא יותר מזה. ולא פחות מזה. הייתה אמי אומרת ועוטפת אותי באחד מחיבוקי החמוצים מתוקים. בבואי לאטלנטה הייתי בטוח שכל החיים לפניי, חבילות אין של דפים חלקים. ואתם יודעים מה אומרים? לאיש מורהאוס תמיד יש עט. וכעבור עשר שנים חיי היו בנקודה המתוקה ביותר שלהם. אם מישהו שאל, מניין אתה? עניתי לו, אני מאלף. כל כך הדוקים היו היחסים שלי עם העיר שהכרתי אותה בכינויה. וכשנשאלתי על משפחתי, דיברתי על סלסטיאל. היינו נשואים כדת וכדין כבר שנה וחצי, והיינו מאושרים בעת ההיא, לפחות אני הייתי מאושר. אולי מושגי האושר שלנו היו שונים משל אחרים, אבל לא היינו כמו זוגות הכושים הבורגנים השכיחים של אטלנטה, שאצלם הבעל שוכב לישון עם המחשב הנייד מתחת לכרית, והאישה חולמת על תכשיטים מטיפני. הייתי צעיר, רעב, ועל סף הצלחה. סלסטיאל הייתה אומנית, אישה יצרית ויפיפיה. היינו כמו הזוג ההוא מהסרט "לאב ג'ונס", רק בוגרים יותר, מה אומר ומה אדבר. תמיד הייתה לי חולשה לנשים מטאוריות. כשאתה איתן, אתה יודע שנכנסת למשהו עמוק, לא אחד מאותם סטוצים של שלום תודה. לפני סלסטיאל יצאתי עם בחורה אחרת, שגם היא נולדה וגדלה באטלנטה. הבחורה היא, שנראתה הכי נהוגנת בעולם. איימה עליי באקדח בסעודה החגיגית של הליגה העירונית לשוויון הזדמנויות. לעולם לא אשכח את האקדח המוכסף עם הכת המצופה הצדפת פנינים ורודה. היא שלפה אותו מהתיק שלה מתחת לשולחן כשאכלנו סטייק ותפוחי אדמה מוקרמים. היא טענה שאני בוגד בה עם מי שהיא מלשכת עורכי הדין השחורים. איך אני יכול להסביר את זה? פחדתי, ולאחר מכן הפסקתי לפחד. רק בחורה מאטלנטה יכולה להיות אלגנטית כל כך, בעודה עושה מעשה בריוני כל כך.